מה התפיסה המדינית-ביטחונית של חבר הכנסת נפתלי בנט, ראש מפלגת ימינה? מפלגת ימינה טרם פרסמה מצע מפורט לבחירות 2021. אך בפועל, בנט בתגובה לתוכנית טראמפ קרא שלא להסתפק בריבונות חלקית והעביר את תמיכתו בסיפוח מלא של שטחי C. הבהיר שהוא מתנגד להקמת מדינה פלסטינית ונמנע עם יוזמי חוק משאל עם לפני מסירת שטחים. ב-2019 כשר ביטחון אישר בין היתר הקמת שכונה יהודית בשוק חברון. ב-2014 מתח ביקורת על התנהלות הקבינט בצוק איתן ועמד בקשר ישיר עם השטח. ב-2012 פרסם את תוכנית ההרגעה לניהול הסכסוך. אז רגע לפני הקלפי, בוא נזרוק את הספינים והקמפיינים לפח, ופשוט נשאל במה אנחנו מאמינים. יחד נחזיר את האידיאולוגיה לפוליטיקה. הפעם, מצביעים למה שאנחנו מאמינים בו.